לא מתח במאמר ביקורת ישירה על הנרטיב הישראלי. הביקורת העיקרית שמתקיימת כך דרכות על הפעד המשפטי והפרשנות שלו, אבל הביקורת העיקרית היא על צורה, זה אפילו ביקורת כמעט פרוצדורלית, זאת אומרת שלא חשובה, שלוקחים את טענות הצדדים, אוקיי? ומביאים אותם בתור רקע אובייקטיבי ונטרלי. אוקיי, בתחילה לא טענת המדינה, האירועים הם X, Y, Z, אוקיי? אלא אלה האירועים, פה זה נקודת המוצא העובדתית שאין לערער עליה. זאת הביקורת שלי. עכשיו, וזה גם מתחבר לעניין של בסדר, אז העותרים סירבו ככה וככה, גם בזה יש נרטיבים שונים, העותרים טוענים שמה שכתוב פרקדים זה לא בדיוק מה שמשתקף גם למה מסרב ומה. אבל אז זה לא רלוונטי, אוקיי, יכול היה בית המשפט להגיד, אוקיי, העותרים סרבו X, Y, Z, אוקיי, אז לטענת המדינה זה ככה, מכוח חזקת התקינות המנהלית, אוקיי, אין נתונים אחרים, אני מקבל את זה. אוקיי, אבל זו אמירה שאומרת שבית המשפט הוא, זאת האמת המשפטית לצורך הדיון, אוקיי, וזו לא האמת המוחלטת האובייקטיבית שמובאת בתחילת הדיון כאיזושהי נקודת המוצא. אוקיי, כאילו היום, עכשיו בוקר או עכשיו לילה, שזה לא... זה הביקורת העיקרית, אוקיי? ואני חושב ש... דווקא המאמר בכלל לא מתעלם מהעובדה שיש מצב של לחימה, אבל בניגוד לאנשים אחרים, חושבים שבינינו את המדינה לא חיים בכלל לסיטואציה, ואני מקווה שיש עימות מדינה, יכול להיות שמהלך ההפגנות האלה יהיו אנשים שניתן יהיה לפגוע בהם כמשתתפים ישירים במעשה איבה, או חברים בקבוצות מזוינות, זה יכול לקרות. אוקיי, אבל פה המאמר מתייחס לנקודה הספציפית הזאת, שמי שגם מתאר את המדינה הוא לא נופל לדיגמות כאלה. אוקיי? אז זה יכול להיות שאולי צריך לחשוב אם זה משתמע כאילו, אם זה לא יודע, זה לא הכוונה. הכוונה פה היא לאיך שהבית המשפט מתייחס לעמדות האלה.